שלום לכולם, הריקוד הבא היא ריקוד מעגל. את השיר שר שלמה ארצי, אחד מהשירים הקלאסיים שיש לנו, ירח, שלמה ארצי. פנים על קו מעגל, מתחילים בימין. שלושה צעדים ושיוף בשמאל, שלושה צעדים שיוף בימין. אחת לפנים, אחת לאחור, חמש, שש, שבע, שמונה. סיבוב בארבעה צעדים מלאים. מכאן נסוגים לאחור. צעד נגיעה, הולכים שניים. צעד נגיעה, הולכים שניים, צעדה תימנית לאחור בימין, וסיכול שתיים, שלוש. כל זה הוא יחידה אחת שלא חוזרת פעם שנייה. מכאן כל חלק יחזור פעמיים. אבל קודם כל נעשה את זה ברצף פעם אחת. מתחילים ברגל ימין. ימין, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב, שש, שבע, שמונה, דרוך נגיעה, שני צעדים. דרוך נגיעה, שני צעדים, צעדה תימנית בימין, ואחת, שתיים, שלוש. ממשיכים הצידה, על קו מעגל. הצידה ופונים, שמאלה ופונים חזרה, צעדה תימנית עם עלייה, וצעדה תימנית לאחור בשמאל. ושוב, הצידה, שתיים, שלוש, שמאלה, שתיים, שלוש, ימין ועלייה, צעדה תימנית לאחור. מכאן, חלק שלישי, פתח סיכול, פעמיים בימין, צעדה תימנית וציר, ושמאל ימין שמאל. פתיחה וסיכול מאחור, כמו בריקוד ירח לימון, משקל 2, 3, 4, מכאן עלייה, צעדה תימנית ושמאל, סיבוב ימינה בשני צעדים, ומשקל, משקל סגור. וכל החלק הזה חוזר פעם שנייה. פתח, סיכול, פעמיים, 4, 5, 6, 7 ו-8. משקל ושתיים, ועלייה לאחור, עצור, סיבוב, משקל, משקל, סגור, עם מחייה. חלק הבא, כשהפנים למרכז מעגל, סיבוב ימינה ועלייה על ימין, שלושה צעדים ועלייה, סיכול לאחור ולפנים. ושוב סיבוב עם עלייה, הפעם מתקדמים על קו מעגל. וציר, מפנים מתכתף ימין למרכז מעגל, פנימה שתיים שלוש, וגם ביד שמאל 2-3, משקל פנימה, ועכשיו תימיים לצאת, 5-6-7-8, ומיד החלק חוזר שנית, 1-2 עלייה לאחור ולפנים, 1-2 עלייה, הולכים 2-3, נכנסים עם יד ימין, ושמאל 2-3, משקל פנימה ולצאת, 5-6-7-8, ונותר לנו רק החלק האחרון, פנים למרכז. אתמול היה טוב. משקל, 2, 1, 2, 3. שמאלה, 2, שמאלה, 2, 3. נכנסים ויוצאים נעלה נעלה, כשנשארים עם פנים החוצה בסיום, פנימה, 2, 3, שמאל, 2, 3, נשארים עם פנים החוצה, לפנים, לאחור, לפנים, עם שהייה ופנייה. הפנייה היא חדה. אז אנחנו עושים קדימה, 2, 3, 4, עצור, פנה, פעם שנייה, 1-2-3, שמאלה, 2-1-2-3, נכנסים, יוצאים, פנים החוצה, קדימה ואחורה וימין ושמאל. בקדימה ואחורה יש לנו אצבע צרדה, זה לפנים, כשאני עם פנים החוצה, לפנים ולאחור, ואחת ושתיים. כך הפנייה מתבצעת, עם אצבע צרדה, לפנים. ירח, שלמה ארצי, תודה רבה. וזיכרוני הראשון, אם יופייך אינו מטעה אותי, משליך גיטרה ואבי עליי צורח, ואימי אומרת זה, אחותה שלי, ולוקחת אותי לטיול מנחם מול ירח. ואחרי שנה שכרנו חדר מול ירח, מתחיל לנגן בבר כותר ברחוב המסגר, והם צרכו תורידו את הנמוך עם הטוקסידו, ורק אחד אמר ילד ילד
עוד הוריד את הירח בשבילה. הייתה תקופה כזו כשהאושר בא בזר, צחקנו מהכל, שרפנו את מה שבא ליד, לא נשאר לנו אלא לחבק את הצער, להגיד אתמול היה טוב ויהיה גם מחר, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב ויהיה גם מחר, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב ויהיה גם מחר. קשה לי להתרכז כי יופייך עוד מרמם אותי, קשה להגיד חבל או לומר אולי, במקום זה אני רוקד וצועק לירח ומאשים את העולם בחבל. לפעמים אני שוכח איך התחלתי מול ירח, כשאתה שוכח, כן, כן, אתה מסכן, יש גשם בשמיים, אל ירח בינתיים, וכשיצא נלך ביחד עד שנעלם. הייתה תקופה כזו שהאושר בא בזר, צחקנו מהכל, שרפנו את מה שבא ליד, לא נשאר לנו אלא לחבק את הצער, להגיד אתמול היה טוב ויהיה גם מחר, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב ויהיה גם מחר, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב, אתמול היה טוב ויהיה גם מחר.